אני בדרך כלל מברכת את כל הנכדים, את כל הנינים בבית של הבת שלי חנה, שאנחנו מתיישבים וחוגגים את היום הולדת. אבל היום יוצא לי לדבר, ברוך השם בבריאה ורעה, על קהל גדול, והשפה שלי בעברית לא כל כך איי, כי אני דרום אמריקאי, אבל לא חשוב, זה מתאים למקום. פה אפשר לדבר ספרדית. לקירות, לכיוון של זה. זהו, רגע. אז אני רוצה להגיד בכל הכנות, אני חושבת שאני פה אחד מכם הכי מבוגרת בגיל, אבל לא חשוב, אני רגילה לברך בלב, אז לא חשוב השפה. אני רוצה להגיד ליובל שבזכותו אני חוויתי אתמול דבר מאוד מאוד גדול. למה? אני גידלתי 2 בנים, 6 נכדים, ולא זכיתי אף פעם לטקס דתי כמו זכיתי אתמול עם היום הולדת ה-13 של יובל. אני מודה לאלוהים, באמת לאלוהים, שאני פה עומדת, כי החיים שלי באמת לפני שנה היה בין המוות ובין החיים. אז אני מודה לאלוהים, אני לא יודעת איך, אבל עם כל הלב של בן אדם, שזכיתי אתמול את הטקס עליית התורה של יובל. אני לא אשכח את זה כל הזמן אני חיה. ואני רוצה להגיד לכם שמאוד מאוד נהניתי, ואני אעביר את זה, כי אני הולכת גם למועדון הקשישים באשקלון, ואני אספר על החוויה הזאת. אז אני אומרת לך יובל, שכל הברכות שיש הטובות בעולם ייפלו עליך באהבה, ושתהיה באמת תלמיד טוב והרבה בריאות, ושתשמח יחד עם ההורים ועם כל המשפחה שלך. מזל טוב.